הסבר קצר על ה-Mission Editor ב-DCS, והפעם כפתורים בפאנל תחתון. למעשה בפאנל התחתון אין הרבה כפתור ידה, יש פה הרבה סימונים, למשל מרחק, שם המשימה, קורדינטות, עם Alt שמאלי ו-Y נשנה את הקורדינטות, קונטרול שמאלי הקף ו-Y בשביל לראות הקורדינטות שאיפה שאנחנו נמצאים, גובה בפיט, סוג המפה, כרגע זה טופוגרפית, אם נעשה זום אאוט נוכל לראות את ה-R, סאטלייט, מפה, איך זה ייראה ב-IS או ב-18 אצלה, והכפתור האחרון זה בשביל לראות את המודלים, את הגודל שלהם. והכי ימינה זה התאריך והשעה במחשב.